שלום לכולם, אני עמית, אני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, והיום אנחנו הולכים לדבר על עבודה עם דאטה חסר. מכיוון שזה וובינר, אני אבקש רק שאת השאלות שעולות תוך כדי, תרשמו בצ'אט או בחלונית ה-Q&A, כדי שאוכל להתייחס אליהם בסוף. את המצגת אתם תוכלו למצוא בלינק שנמצא בחלונית של הצ'אט, וגם כל הדוגמאות שאני אראה היום במטלאב מופיעות כלינקים בתוך המצגת. אז התמודדות עם דאטה חסר, הוא חלק משלב הפרי-פרוססינג. המטרה שלו היא להשאיר את הידע, להפוך אותו לאיכותי יותר, ואופן הטיפול שלנו ישפיע באופן ישיר על דיוק התוצאות, ולכן הוא חלק חשוב בתהליך, ובמקרים מסוימים החשוב ביותר. הרעיון שעומד מאחורי הוובינר הוא כלל ה-80-20 אחוז של ניתוח הנתונים. הכלל אומר שאנחנו מנצלים 80% מהזמן לחיפוש, אגרגציה, ניקיון, ורק 20% מהזמן למידול ולהפקת תוצאות. אבל אנחנו היינו מעדיפים לנצל יותר זמן במידול, מחקר, הסקת מסקנות, מאשר בניקיון וארגון. ובוובינר אנחנו נלמד איך מטלאב יכול לעזור לנו לחסוך זמן ולייעל את תהליך העבודה שלנו בהכנת הדאטה. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו הולכים לבחון מהם האתגרים שעומדים בפנינו כשאנחנו עומדים בפני שלב הכנת הדאטה שלנו. אנחנו הולכים לראות איך אנחנו מתמודדים עם אותם אתגרים, מה תהליך העבודה שנעשה כשיש לנו ערכים חסרים, ולבסוף אני אשמח לענות על השאלות שלכם שיעלו. אז האתגר הראשון, יש לנו כמויות עצומות של דאטה. דאטה שמגיע בכל מיני גדלים וסוגי קבצים שונים, יש דאטה שמתאים לאחסון ועיבוד בזיכרון, כמו טבלאות אקסל של מדידות שאתם עורכים לדוגמה, או יש לנו ביג דאטה, בו הנפח של הדאטה הרבה יותר גדול, והוא גם מגיע ממקורות בפורמטים שונים, ואנחנו לא תמיד נוכל לאחסן אותו בתוך הזיכרון. אז איך אנחנו הולכים להתנהל במקרים האלה? האם אנחנו צריכים ללמוד טכניקות מיוחדות של ביג דאטה, או שמספיק לנו לדעת פקודות רגילות של מטלאב בסיסי? ומה לגבי המקורות השונים של הדאטה שלנו? אז אנחנו נתקל במקרים שבהם הדאטה שלנו מגיע ממקורות שונים, בתחזוקה מונעת לדוגמה, predictive maintenance, יש שימוש של סנסורים על מנת למצוא אנומליות שצריך לדעת אם לסווג אותן כנקודות חריגות, outliers, או כנקודות כשל שמצריכות טיפול שלנו בהם. המידע שלנו גם יכול להגיע ממאגרי מידע שברשותנו, לדוגמה דאטאבייסים או קבצים, ומשם אנחנו נרצה לחלץ רשומות, קבצי טקסט, תמונות ועוד, ונוכל גם לקרוא את המידע שלנו מתוך אתרי אינטרנט כסטרימינג לתוך סביבת מטלאב, למשל סריקה של רשתות חברתיות. אז בגלל שיש לנו כל כך הרבה מידע שאנחנו אוספים מערוצים שונים, כנראה שהפורמטים יהיו שונים. יכול להיות שאנחנו ניתקל בטבלאות, שזה נגיד לשלוף נתונים מהדאטאבייס או טבלאות אקסל, יכול להיות שיהיה לנו קבצי טקסט שיכולים לשמש אותנו ל-NLP, Natural Language Processing, או שאפילו יכול להיות לנו טיימטייבלס, שלרוב מאגדים מידע מחיישנים, לדוגמה, דגימות של מזג אוויר. אם יש לכם איזשהו קושי בייבוא המידע לתוך המטלאב שלכם, הוספתי קישור לוובינר שמדבר על ייבוא מידע של קבצים בפורמטים שונים לתוך מטלאב, והלינק מופיע לכם למטה באייקון הקטן. האתגר הבא הוא איכות הדאטה שלנו. האם אנחנו מדברים על דאטה גולמי, או אנחנו מדברים על דאטה מעובד? מה זה אומר? דאטה גולמי יכול להכיל בתוכו הרבה רעשים ונתונים שהם מיותרים, ומצריך מאיתנו את היכולת להבין מה חשוב בתוך כל הבלגן הזה. לעומת זאת, דאטה מעובד, שמישהו כבר ביצע עבורנו את שלבי הניקיון, יאפשר לנו לעשות עבודה מיידית ולהתמקד בעיקר. אז בואו נסתכל איך זה נראה. אז אם אני לוקחת את הקובץ טקסט הזה שמכיל לי הרבה ערכים, אנחנו יכולים לראות שרוב הערכים הם בין מינוס 1 ל-1, אולי תצליחו לזהות בעין את ערכי ענן, אולי אפילו הצלחתם לראות גם ערכים חריגים, את האוטליירים, ולהסתכל על זה כאסופה של מספרים זה קשה, אז אם ניקח את כל המספרים האלה ונציג אותם בגרף, אז אנחנו יכולים לראות פתאום שיש לנו פיקים שהם מחוץ לטווח של מינוס 1 ו-1, וגם שהגרף שלנו נקטע במקומות מסוימים. אז הקטיעה הזאת מתייחסת לערכי נן שנמצאים לי בתוך המשתנים שאני מציגה בגרף, שאנחנו נראה אחר כך איזה שיטות אנחנו משתמשים כדי להשלים את אותם ערכים, שזה הנקודות האדומות שאתם רואים כרגע. והפיקים האלה הם פיקים של הערכים שהם ערכים חריגים, אותם outliers שאנחנו יכולים גם לשלוט בהאם אנחנו רוצים למחוק אותם, להשלים אותם באיזשהו אופן, ואם תסתכלו טוב על הגרף אז תראו שיש לנו ממש קו אפור שחותך לי
איזה ערכים יחשבו כערכים חריגים, ומה אני רוצה לעשות עם כל דבר. אז עכשיו, אחרי שציינתי בפניכם את האתגרים, אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מתמודדים עם אותם אתגרים. והדבר הראשון שאנחנו נעשה זה לדעת איך מוצאים בכלל ערכים חסרים בתוך הדאטה שלנו. מן הסתם, אנחנו לא רוצים לעבור בעיניים על טבלאות גדולות ומורכבות ולחפש אם יש שורות או ערכים בודדים ריקים בתוך כל המערך שלנו. אז מכיוון שמדובר בפעולה לוגית של מציאת ערכים, הדבר הנכון הוא להניח שפשוט צריך לעשות השוואה של מערך הנתונים שלנו מול נאן לדוגמה, כי אנחנו מדברים על ערכים מספריים. מי שלא מכיר, נאן מייצג not a value, ערך שמחליף מספר חסר. אבל מה שאנחנו רואים כרגע, פעולת השוואה בעזרת שווה שווה שאנחנו מכירים, לא תהיה הדרך הנכונה לביצוע, ואנחנו נקבל תוצאות שהן לא תואמות. MATLAB מציעים לנו פונקציות ייעודיות שיעזרו לנו לחפש ערכים חסרים, כמו נגיד נאן, וכל הפונקציות האלה יתחילו ב-is משהו. לדוגמה, is none. פה אנחנו רואים שאנחנו מקבלים מטריצה באותם ממדים של אינדקסים לוגיים של האם הערך שלי חסר או לא, ואם נשתמש בפקודת all, אנחנו גם יכולים לסכום ולבדוק האם כל העמודה או כל השורה מכילה ערכים חסרים. אז בואו נעבור למטלאב ונראה איך אנחנו עושים את זה. אז דבר ראשון, אנחנו נתחיל בלהסתכל על טבלה. ככה נראית הטבלה באקסל. אני אגדיל את זה רגע. רגע. אנחנו יכולים לראות שיש לי פה את הערך של הנקודה, יכולים לראות שפה יש ערך חסר, יש לי NA, ננים, כל מיני ערכים שלא בטוח שאני יודע איך להתמודד איתם. מה שאנחנו עושים זה אנחנו מייבאים את הטבלה לתוך מטלה בעזרת פקודת read table, ויש לי איזשהו אופציה להשתמש ב-treat as empty ולהגדיר לו שאם הוא מזהה אינדיקציה לנקודה או ל-NA, שאוטומטית יחליף לי אותם בנן. אז אם נסתכל שנייה על הטבלה שלנו, אנחנו יכולים לראות שאיפה מקודם שראינו את אותה נקודה, ממש פה בעמודה B בשורה השנייה, וגם ראינו שהיה לנו NA באותה עמודה, עכשיו הכל מוחלף לנן, ויותר קל לי לעבור ולתקן את הערכים החסרים כשהם באותו פורמט. אבל אם נסתכל על עמודה C, אנחנו יכולים לראות שיש לנו character X, זאת אומרת, התא שם הוא לא מכיל שום סטרינג בפנים, שום דבר. אז מה אנחנו עושים אחרי שכבר קראנו? אנחנו משתמשים בשלב הראשון, אנחנו נשתמש בפקודת summary. מה שסאמרי עושה זה נותן לנו סיכום לפי עמודות, בהתאם לסוג המשתנה, על מאפייני הטבלה. אז מבחינת משתנים נומרים, זה כלי שהוא מאוד יכול לעזור לנו, כי אנחנו מקבלים, כמו שאתם רואים, על עמודה B, פירוט של הערך המינימלי, מקסימלי, חציון, וכמות הערכים שחסרים באותה טבלה, באותה עמודה, סליחה. הדבר הבא שנוכל לעשות זה להשתמש בפקודת ה-is missing. בפקודת ה-is missing אנחנו מכניסים את אותה טבלה שלנו, או אותו מערך, ויש לנו את האופציה לציין אינדיקטורים שמייצגים לנו ערכים חסרים. אז כאן הכנסתי את הסטרינג החסר, את נאן ומינוס 99 שייצגו לנו ערכים חסרים. אנחנו הולכים ומקבלים, אנחנו הולכים ומחלצים את אותם טבלת ערכים לוגיים של האם נמצאים לי אותם ערכים, ואנחנו מחלצים רק את השורות בהם יש לי ערכים חסרים. אז באמת אפשר לראות פה שבכל שורה היא תכיל או נאן או ערך חסר או מינוס 99 או קומבינציה של הכל. אז זה רק דרך ראשונה לאיך אנחנו יכולים לזהות ערכים חסרים בתוך הדאטה שלנו. בואו נחזור למצגת. עשיתי לכם איזשהו מעין סיכום של הפקודות שיכולות לסייע לנו כשאנחנו משתמשים במשתנים מסוגים שונים. אז את פקודת ה-is missing כבר ראינו, פקודת ה-is none גם ראינו בתוך המצגת, אבל עוד פקודות זה ה-is inf, שתעזור לנו לאתר ערכי inf במידה ואנחנו משתמשים. is not, זה מתייחס ל-timetables, not a time. is empty, לרוב מתייחס למערכי string, כמו שראינו הקרקטר הריק. ו-is undefined ישמש אותנו בשביל משתנים קטגוריאליים, שמי שלא מכיר, משתנה קטגוריאלי מייצג ערכים של קבוצות סופיות. אז זה ככה רשימה, ובתוך המצגת, אם תלחצו על כל אחד מהלינקים, אתם מגיעים לדוקומנטציה שלהם בתוך MathWorks, שייתן לכם עוד מידע איך משתמשים ומה הפונקציות האלה יכולות לעשות בנוסף. אז עכשיו, אחרי שראינו איך אנחנו מאתרים את הערכים החסרים בתוך הדאטה שלנו,
אנחנו נתמקד באיך אנחנו מטפלים בהם. אז יש לנו פה וקטור שמכיל ערכי מספרים וערכי עינן, ואנחנו נדבר על שלוש שיטות לטיפול. כשהשיטה הראשונה היא להתעלם ולהשאיר את ערכי ענן, השיטה השנייה היא למחוק אותם מתוך הדאטה שלנו, והשיטה השלישית היא להחליף את אותם ערכים. בואו נתחיל ונדבר על מה קורה כשאנחנו רוצים להתעלם מאותם ערכים. רגע. אז אם אנחנו בוחרים להתעלם מאותם ערכים, זה אומר שנפח הדאטה המקורי שלנו נשמר אותו דבר. אבל מה שכן צריך לקחת בחשבון, זה שהוא הולך להכיל את אותם ערכים חסרים בתוך כל החישובים שנעשה. לדוגמה, אם אני רוצה לחשב ממוצע על אותו וקטור, אני רואה שהתוצאה של אותו חישוב ממוצע הוא נן. מה שיקרה זה, אם אני לא מודעת לעובדה הזאת, זה ייגרר לי אחרי זה בת כל שלבי החישובים האחרים שאני אעשה לאחר מכן, ולכן יש פונקציות שחשוב להגדיר להם את הנן פלג, שהוא בעצם הדרך שלנו להגיד לאותה פונקציה מתמטית שאנחנו מפעילים, האם להתחשב בערכי ענן או לא להתחשב בערכי ענן שהיא עושה את החישוב, ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו פשוט מציינים בתוך אותה פונקציה, אומית נן, ואז אנחנו נקבל את החישוב של הממוצע רק על אותם ערכים מספריים. הדרך השנייה היא למחוק את אותם ערכים. הדרך הזאת היא דרך יותר פשוטה, אבל מחיקת שורות או עמודות שמכילות בתוכן מידע, יכול לגרור מצב שאנחנו מוחקים מידע חיוני אחר מתוך אותה שורה או עמודה. יכול להיות גם מצב שאנחנו נקטין את מאגר המידע שלנו יותר מדי, ואז אנחנו כבר נשארים עם דאטה-סט שהוא לא אותנטי, אז אנחנו נשים לב שאנחנו משתמשים בשיטה הזאת כשיש לנו באמת הרבה הרבה דאטה, ואנחנו לא מפחדים לפספס איזשהו משהו תוך כדי מחיקה. אז איך זה ייראה? אותה פקודת is none ואותה פקודת all ישמשו אותנו בשביל למצוא את אותם ערכים חסרים, אבל שימו לב שההבדלים פה הם בשיוך אינדקסים שלנו, האם אנחנו רוצים למצוא את השורות או את אותן עמודות ולהסיר את אותם ערכים. מה שחשוב זה שוב לגבי התייחסות להמון דאטה. אם יש לנו באמת דאטה ברמת הביג דאטה, ואנחנו יודעים שבוודאות ניתן למחוק ממנו שורות מבלי לחשוש שנאבד מידע חשוב, אז אנחנו יכולים להשתמש בפקודה אחרת, לא כמו שאנחנו מכירים כך עם הסוגריים הריקות. פקודת RM Missing, הפקודה הזאת תסיר באופן מיידי את כל השורות שמכילות דאטה חסר, ואני רוצה להראות לכם איך אנחנו עושים את זה מתוך MATLAB. אז, יש לנו עוד איזושהי טבלה. לקחתי טבלה שמכילה ערכים קטגוריאליים, ערכים נומריים וערכי סטרינג. שוב, זה רק דוגמה מייצגת למה שאמור להיות הביג דאטה שלי, ואני יכולה לקחת או את פקודת ה-RM Missing, כמו שהיא, ולהישאר רק עם שורה אחת מתוך הטבלה בשורה השנייה, אם תשימו לב, בה אין לי אף ערך חסר, או שאני אפילו יכולה לדייק עוד יותר, ולהגיד לפקודת ה-RM Missing, רק שנייה, בעצם אני רוצה שתקחי ערכים חסרים, תסירי ערכים חסרים, רק כשזה מתוך עמודת ה-Age וה-ID לדוגמה. ואז אני כבר מקבלת שתי שורות, או שאני יכולה להתייחס לפקודת ה-RM Missing לפי סוג המשתנים. לדוגמה, אני יכולה להגיד רק ערכים נומריים, ואז זה מסיר את כל השורות בהם יש לי ערכים ריקים בערכים הנומריים. אותו דבר נוכל לעשות, ולהחליף לדוגמה לערכים קטגוריאליים. אז אם נעשה ככה, נוכל לראות שהטבלה שקיבלנו עכשיו רק מחסירה את השורה הראשונה, בה היה לנו ערך קטגוריאלי שהוא לא מוגדר. בואו נחזור. הדבר הבא זה מה אנחנו עושים כשאנחנו רוצים להחליף ערכים חסרים. החלפת ערכים חסרים נעשית לפי בחירה של אלגוריתם מתאים. כשיש לנו מגוון של שיטות שאנחנו יכולים לבחור בהם, אז הפאזל שראיתם מקודם זה בדיוק זה, להדביק את החתיכות החסרות פנימה. בואו נחזור שוב למטלב ונדבר על כל השיטות האלה. אז מה שאנחנו רואים כאן זה אותה מסופת ערכים שהראיתי לכם במצגת, זה איזשהו קוסינוס עם הפרעה וכמה ערכים חריגים, ומה שאני רוצה שתכירו זה את סביבת הלייב אדיטור שאני עובדת בו. בתוך הלייב אדיטור יש לנו את הטסקים פה למעלה, שמאפשרים לנו להוסיף פעולות פשוטות של פרי-פרוססינג על הדאטה שלנו, שיקלו על תהליך העבודה. אז הדבר הראשון שאנחנו נרצה להוסיף,
זה את הטאסק של ה-Clean Missing Data. אנחנו נלחץ על אותו טאסק, הטאסקים האלה נותנים לי איזשהו סכמת עבודה שהיא אוטומטית, כל מה שאני עושה זה להזין לתוכם ערכים. אז דבר ראשון, אני בוחרת את הדאטה שלי. רגע. בוחרת את אותו דאטה, ואז יש לי את האופציה לבחור את שיטת הניקוי. האם אני רוצה לעשות, למלא את הערכים החסרים, אולי אני בכלל רוצה להסיר אותם, ואת השיטות השונות לאיך אני אעשה את זה. אז שימו לב שנגיד אני יכולה כל פעם לבחור שיטה אחרת, והגרף שלצידי יתעדכן באופן אוטומטי עם אותה לחיצה. למה זה קורה? כי הכפתור פה הירוק דולק. ברגע שאני אכבה את הכפתור הירוק, אני יכולה לבחור שיטה אחרת, קודם כל לעדכן את כל הערכים שאני רוצה, ורק אז להחזיר את אותו חיווי ירוק שיעדכן לי את הגרף מבלי עדכון אחרי כל לחיצה. עוד דבר שנוח וקליל בשימוש בטסקים, נגיד וכבר יש לכם איזשהו פלו, אתם כבר עובדים עם קוד מוכן, אבל אתם רק רוצים להחליף איזשהו שלב. תוכלו ללחוץ על שלושת הנקודות, לעשות אמרה לקוד ולקחת מפה את החתיכות של קוד שרלוונטיות לכם, ולהטמיע אותם אצלכם בתוך הקוד שלכם. הדבר הבא שאנחנו רוצים לראות זה להיפטר מהפיקים האלה לערכים החריגים. אז שוב, אני מכניסה לפה את הדאטה שכבר ניקיתי והשלמתי את הערכים החסרים. אני מבקשת מאותו טאסק להסיר לי את הערכים האלה. אני הולכת על שיטה של ממוצע, ושימו לב איך הגרף שלי משתנה, ואני יכולה לראות שערך הסף יזוז, ואם אני אשנה פה את ה-threshold factor, אז יזוז יותר ויותר. גם יכלתי לבחור בלמלא אותם, ואז אותן נקודות אדומות שראינו מקודם, מתווספות לי, ולפי איזה שיטה אני רוצה למלא אותם. זה באמת מאוד מאוד אינטראקטיבי ומאוד מאוד דינמי, ומאוד נוח להשיג את התוצאה הרצויה. גם שימו לב שאנחנו מקבלים איזושהי דוגמה קטנה בצד, אנחנו כל פעם נקבל אינדיקציה על השינוי שעשינו, האם הוא תואם או לא, ואז באמת נוכל להחליט אם לשמור אותו, אם הוא מתאים לנו לקוד או לרצף שאנחנו עובדים בו. הדבר הבא זה החלקה של הדאטה. הדאטה הזה, כמו שאמרתי, מגיע מפונקציית קוסינוס שהוכנסה אליה איזושהי הפרעה. ואם אנחנו נזכר, אז פונקציית קוסינוס יש לה מעין איזשהו רצף גל מאוד מאוד יפה. אז יש לנו גם את האופציה לעשות סמוד על הדאטה שלנו, להחליק את אותו דאטה, הפיקים שלא יהיו כל כך חדים. אז אנחנו גם לוקחים את הדאטה שלנו ובוחרים את השיטה שאנחנו רוצים להחליק. עכשיו, אם נסתכל על הגרף פה ליד, בואו נגדיל אותו רק רגע, אנחנו יכולים לראות שהקו הכחול, הכאה, הוא הקו המוחלק, והקו התחלת הדהוי הוא הדאטה שאנחנו הזנו פנימה לתוך אותו טאסק. ובשאיפה, סמודינג יעזור לנו להגיע למצב שמדמה גל סינוס חלק, סליחה, קוסינוס חלק, כמו שאנחנו רוצים לקבל, להיפטר מאותה הפרעה. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם זה איך אנחנו מאתרים ערכים של מינימום ומקסימום בתוך הדאטה שלנו. אז שוב, כאן אנחנו נבחר סמוד דאטה, אנחנו יכולים או לבחור רק מינימום ומקסימום, או לבחור את שניהם. אנחנו גם שולטים בכמות נקודות שיהיו, לדוגמה, אנחנו לא צריכים 100 נקודות, אני רוצה רק 3 נקודות, אז הגרף שלי יתעדכן, ומשהו חשוב שנכיר לגבי ה-separation וה-prominence, אם נדמיין עכשיו מפה טופוגרפית, אז אנחנו יכולים לראות שה-separation מתייחס פה למרחק בין הפיק של A ו-B, שזה ה-isolation, זה ההפרדה בין כל פיק, וה-prominence זה העומק של אותו פיק. לדוגמה, אם אני מוסיפה נקודות, נגיד ונחזיר ל-100, בואו נתמקד באיזושהי נקודה פה בגרף, תראו שה-prominence, שימו לב נגיד פה, בחלק הקטן הזה, לא יודעת אם אתם רואים את העכבר, בחלק הקטן רואים שיש לי שתי נקודות מאוד מאוד סמוכות בתוך הגרף, אבל זה לא טוב, אני לא רוצה לחפש בככה בצפיפות, אני רוצה להגדיל את ההפרדה, או אני רוצה שהטווחי גבעים שלי למינימום והמקסימום ישתנו, אז יש לי ממש שליטה על כל הפקטורים האלה. זה מה שרציתי להראות לכם פה. אבל, הטאסקים זמינים מ-2019B, שתכירו את הפונקציות שעומדות מאחורי, יש לנו את הפונקציה הראשונה שראינו, שהיא Fill Missing, שקיימת החל מ-2016B,
יש לנו את פיל אאוטלייר שנמצא מהחל מ-2017A, ויש לנו גם את סמוד דאטה שהוא גם החל מ-2017A. מי שככה יצא לו טיפה לשחק עם הטסקים, תדעו שב-2020A כבר יש הרבה יותר טסקים שאתם יכולים לממש בתוך הקודים שלכם, וזה דבר שממש יכול להקל על תהליך העבודה שלכם. אוקיי, אז דיברנו על כל האתגרים שעומדים בפנינו כשאנחנו באים לטפל בדאטה שלנו, וראינו איך אנחנו גם מתמודדים אותה, איתם. בואו נעשה איזשהו סיכום ואז נעבור לשאלות. אז ראינו שיש לנו פקודות כמו is missing ו-none שיעזרו לנו לאתר את אותם ערכים חסרים בתוך הדאטה שלנו, ואחר מכן דיברנו על שלוש שיטות שונות שיאפשרו לנו לטפל באותם ערכים. הראשונה הייתה להתעלם, בואו לא נשכח את ה-none flag שישפיע לנו על כל רצף החישובים. השיטה השנייה הייתה למחוק את אותם ערכים, רק פה שימו לב מי הוא האונר של אותו דאטה, אם אני יכולה פשוט למחוק את המשתנים או אולי לשמור אותם במשתנה נוסף, אז אני תמיד אוכל לחזור אחורה ולשחזר צעדים. והדבר השלישי הוא היה להחליף את אותם ערכים, שכאן כבר יש מגוון של שיטות ודרכים, אבל ראינו שאם אנחנו משתמשים בטסקים שקיימים חלק מתוך הלייב אדיטור, אז אנחנו יכולים ממש בכמה לחיצות כפתור, מבלי לדעת יותר מדי קוד, ממש לסדר ולנקות את הדאטה שלנו ולהכין אותו לתהליך הבא. אז מה שחשוב לי שאתם תיקחו איתכם מכל מה שדיברתי היום, זה שניקוי ושיפור של הדאטה שלנו הוא תהליך שהוא סיזיפי. הוא לא בהכרח מענה, אבל יש לו חשיבות רבה בתהליך הכולל. בסופו של דבר זה בין השלבים הכי חשובים שנעשה בפרי-פרוססינג, ולכן ניסיתי להראות לכם איך אפשר לעשות את אותם שלבים מוכרים בפחות זמן ובעזרת כלים מובנים של מטלה בתוך הלייב אדיטור. ואם אנחנו נדע איך לנצל את אותם כללים, נוכל לחסוך בזמן ולהפוך את שלב הניקיון שלנו לשלב אוטומטי, ובכלל להטמיע אותו לתוך הקוד שלנו בצורה קלה ויעילה. וככה אנחנו גם נוכל להימנע מכל מיני טעויות שיכולות לקרות כשאנחנו עושים ניקיון שהוא ידני. בכללי, עבודה עם הטסקים, אנחנו לא צריכים לדעת הרבה קוד, אנחנו לא צריכים להיות מתכנתי על, אנחנו רק צריכים בלחיצת כמה כפתורים לאפיין את כל המידע שלנו למה שאנחנו רוצים, וככה אנחנו מקבלים ניקיון של הדאטה בצורה שהיא נכונה, יעילה וצורה שהיא מהירה. ושוב, אנחנו, אם נדע איך לשלב אותם לתוך הקוד שלנו, בין אם כטסק ובין אם להמיר אותם לקוד ולהכניס לתוך קוד כתוב כבר, בכלל שכלול של אוטומציה לתהליך הפרי-פרוססינג, משהו שהוא יותר נקי ונעים בשבילנו. עוד משהו שחשוב לי שתכירו, האתר של MathWorks מכיל בתוכו הרבה מאגרי מידע, אתם תמצאו שם תיעוד מקיף על כל הפונקציות, שאלות ותשובות שאתם יכולים ללמוד מהם המון. יש גם את האתר שלנו, שבו אתם יכולים למצוא את אותו מידע, אבל גם בעברית. אתם תוכלו להתעדכן באירועים השונים שאנחנו עורכים, כמו הוובינרים היומיים, אתם יכולים לפנות אלינו לתמיכה. אוקיי, אז תודה רבה לכם על הזמן והקשבה, ושוב, המייל שלי מופיע פה למטה אם מישהו רוצה להמשיך לשאול איזה שהם שאלות בפרטי, ותודה לכולם.